אומרת המשנה האיש שנולדו בו מומים אין כופין אותו להוציא זאת אומרת באופן כללי לאישה יותר קל להסתדר עם בעל שהוא בעל מום אמר רב שיבוא מגמיאל באמת דברים אמורים במומין הקטנים אבל במומין הגדולים כופין אותו להוציא ותוסת אומרים מה זה כופין להוציא וייתן כתובה הרב יהודה תני כשהוא קרא את המשנה, הוא גרס, נולדו. לעומת זה, חיה ברב תני היו. הגמרא מבארת, מנדה אמר נולדו, כל שכן היו. כל שכן, שכשהם היו מראש, אז היא הסכימה, זה כסברה וקיבלה. מנדה אמר היו, אבל נולדו אם הם נולדו אחר כך. לא. היינו, הוא יסבור שנכפה אותו להוציא. תנען, אמר רבו שמע מגמליאל, במה דברים אמורים במומים קטנים? אמר במומים גדולים כופין אותו להוציא. מישלמה למאן אמר, נולדו, שהמומים באו אחר כך. היינו דשיינה בין גדולים לקטנים, אפשר להגיד, מומים קטנים היא סובלת, מומים גדולים היא לא יכולה כבר לסבול. אבל אלא למאן דאמר היו, מה ההבדל? מה לגדולים? מה לקטנים? הסברה וקיבלה. אז לכאורה נוכיח מכאן שצריך לגרוס במשנה נולדו. אומרת המשנה, יכולת היו מראש, אבל מה? כי, סבוריה, כי סבורה היא שהיא יכולה לקבל. היא חשבה שהיא יכולה להסתדר עם בעל בלי עין, אבל בסופו של דבר עכשיו מתברר לה שאין יכולה לקבל. ואילו אין מומים גדולים פירש רבון שמעון בגמליאל, כגון נסמת עינו, נקטעה ידו ונשברה רגלו. יתמה רמה בבר יעקב, אמר רבי יוחנן הלכה כרב שמעון בגמליאל, שבמומים גדולים כופים אותו להוציא. רובה אמר רב נחמן הלכה כדברי חכמים שלא כופים אותו להוציא. מזה שרב אבא יעקב אומר שרבי יוחנן צריך לפסוק הלכה כרב שמעון בן גמליאל משמע שזה לא תמיד, לא תמיד פוסקים כמוהו. אז הגמרא מתפלאת ומי אמר רבי יוחנן נחי ואוהו אמר רב אבא בר בר חונה אמר רבי יוחנן. כל מקום ששנה רבון שמעון בן גמליאל במשנתנו הלכה כמותו. חוץ משלושה מקומות בסוגיה של ערב בסוגיה של צידון ובסוגיה של ראייה בנידון השני שם ראייה האחרונה שם בשלושת המקומות האלה אין הלכה כרב שמע בגמליאל אבל בכל התורה כולה כן אז למה רב שמע בגמליאל למה רבי יוחנן צריך פה לבוא ולפסוק הלכה כרב שמע בגמליאל אומרת הגמרא מורה הנינו ועליב לרבי יוחנן באמת רב אבא יעקב ורב אבא אחרון הם נחלקו האם יש כזה כלל או לא. טוב, למרות שבמשנה הקודמת אמרנו שהאיש שנולדו בו מומים אין כופין אותו להוציא. המשנה שלנו באה ואומרת ואילו שכופין אותו להוציא. שבזה בהחלט האישה לא יכולה לסבול. מוכה שכין, הוא בעל פוליפוס, הגמרא תבהר, והמקמץ, והמצרף נחושת והבורסי. שלושת המקמץ ומצרף נחושת ובורסי, הם עוסקים באומנות כזאת שגורמת להם להסריח. בין שהיו עד שלא ניסו ובין מי שניסו נולדו. ועל כולן אמר רבי מאיר, אף על פי שהתנאימה, הוא אמר לה מראש שיש לו, שיש לו את המום הזה. יכולה היא שתאמר, סבורה הייתי שאני יכולה לקבל, ועכשיו אין היא יכולה לקבל. וחכמים אומרים, כשהוא התנה איתה מפורש, מקבל אותי על כורחה. חוץ ממוקש שכין, שלטובתו כופים אותו להוציא. למה? מפני שמאמן, מפני שמאמקטו. מוקש שכין שמשמש, זה גורם לו נזק. מעשה בצידון בבורסי אחד שמת, והיה לו אח בורסי. והוא היה צריך לייבם את האישה. אמרו חכמים, יכולה היא היבמה שתאמר. לאחיך הייתי יכולה לקבל. לך היו מידות, לאחיך היו מידות טובות מיוחדות שלמרות שהוא היה בורסי היה אפשר לחיות איתו. ולך איני יכולה לקבל. אומרת הגמרא מאי בעל פוליפוס אמר רבי יהודה אומר שמואל ריח החותם יש לו ריח לא טוב מהחותם ומתנית תנא ריח הפה. רב אסי מתניה איפחה. ששמואל הוא זה שאמר ריח הפה. ובברייתא כתוב ריח החותם הוא מנח בסימנה. איזה סימן? שמואל הפסיק פומי מיקולי פירקין. זאת אומרת, תמיד הפרק הזה היה שגור בפיו של שמואל. עוד מפרשים שאין כאן משנה בכל הפרק שאין על זה מימרה של שמואל. אז אם כן, זה הסימן ששמואל הוא דיבר על הפה. והמקמץ מים מקמץ, אמר רב יהודה, זה המקבץ צועת כלבים. ראשי אמר, לא ידעתי מה צורך בה, אבל באשכנז ראיתי ששורים בהם הבגדים לפני כיבוסם יום או יומיים. מייטווה. כתוב בברייתא מפרש מקמץ, זה בורסי. אומרת הגמרא, למה אתה שואל רק מהברייתא? לתמיך תיק שלך המתניתין. הרי מה כתוב במשנה? המקמץ והמצרף נחושת והבורסי. אז במשנה רואים מפרש שמקמץ זה לא בורסי. משנה במתניתין לא קשיא, למה? כאן בבורסי גדול, שישהו מתעסק עם הרבה אורות. כאן בבורסי קטן, בבורסי קטן הכוונה שהוא עני, יש לו קצת אורות. זה היינו מפרשים במשנה. אבל אלא לרב יהודה, קשיאה מאברייתא. זורמה לחתנו היא, באמת זה מחלוקת תנאים. וטניה, מקמץ זה בורסי. ויש אומרים, זה המקמץ. צועת כלבים. והמצרף נחושת זה הבורסי. מה היא מצרף נחושת? הרב אשי אמר, חש לי דודי. זה שהוא מרקע. את החומר של הנחושת ומייצר מהם דודים זה גורם, זה יש לזה ריח רבי בר ברכונה אמר זה המחתך נחושת מעיקרו הוא עובד במחצב של נחושת טניק אבוסי לרבי בר ברכונה איזה הוא מצרף זה המחתך נחושת מעיקרו אומר רב האומר איני זן ואיני מפרנס אדם שאומר אני לא רוצה לתת מזונות לאשתי לא רוצה לפרנס אותה יוציא וייתן כתובה אז על רב לא זו אמרה לשמטה, את המימרה של רב, כמי לשמואל, אמר, אחסו עשה אל אלעזר, תיתנו לאלעזר לכסוס שעורים שזה מאכל בהמה, כאילו, זה לא רציני, למה? עד שכופין אותו להוציא, יקפו לזון. ורב, למה הוא לא מסכים עם זה? כי הוא אומר, לא, לא יעזור לכפות אותו לזון. אין אדם דר עם נחש בכפיפה, אי אפשר שכל הזמן תשב עם אחד שלא רוצה לזון אותה. כי רב לקרב אשכח אל לרבי בנימין ביפד זייתי וכאמר לה משמי אלא רבי יוחנן שכופים אותו להוציא אמר להי עלדה על הממרה הזאת הכסוע שאורין אלעזר בבורל אומר רבי יהודה אומר רב אסי אין מעשין אלא לפסולות לא כופים בן אדם להוציא את אשתו רק אם יש שם פסול שאסור להתחתן כבר נראה את הדוגמאות כי אמריתא קמיילי שמואל, אז שמואל נתן דוגמאות, אמר כגון אלמנה לכהן גדול, גרושה וחלוצה לכהן אדיוט, ממזרת ונתינה לישראל, בת ישראל נתינו ולממזר. אבל, נשאה אישה ושעה עם העשר שנים ולא ילדה, למרות שהוא מחויב בפרו ורבו, אין כופין אותו. ורב תחליפי בר אבימי, הוא אמר בשם שמואל אחרת. אפילו נשא אישה ושעה עם העשר שנים ולא ילדה, כופין אותו. אז ויכלו ויכוח מה סבר שמואל. תנא הנא למדנו אלו שכופין להוציא, הוא כשחין ובעל פוליפוס. משלם שלמל הרב אסי? למה לא הבאנו גם את הדוגמאות של אלמנה לכהן גדול וכולי? בגלל שדרבנן קטני, אבל דברים שמסורים מדאורייתא לא קטני. אלא לרב תחליפה ברבימי, ליטני את הדוגמה של נשא אישה ושהה עם עשר שנים ולא ילדה, שכופין אותו, שזה יס, דין דרבנן רבנן לכפות אותו. אמר רב נחמן לא לוקשיא, הבה מילה, הבה שוייתה. יש אחד שכופים אותו בדיבור. על פרייה ורבייה כופים רק בדיבור, לא בשוטים, לא במקלות. אבל ההנך, שהיא לא יכולה לסבול, כופים אותו במקלות. מה תקיף לו רב אבא? הוא לא מסכים, מה פירוש לכפות בן אדם בדיבורים? הרי כתוב בפסוק במשלי בדברים, לא יבשר עבד. אלא אמר רב אבא, הבה הבה שוייתה. שניהם כופים אותם ממקלות. האטם כי אמרה הבינה בעדי לגבי המומים במשנה. אם היא אומרת, אני מסכימה, שווקינן לה. לא כופים להוציא, אבל האחה. לגבי פרו ורבו, אף אגב דאמרה הבינה בעדי לא שווקינן לה. שואלת הגמרא, והרי מוקשכי. דאף אגב דשאי אומרת, דאמרה הבינה בעדי לא שווקינן לה. למה? כי זה עושה נזק לאיש. דתנן חוץ ממוקש חין מפני שממקתו, ובכל אופן וקטני הוא כתוב במשנה עונה הגמרא אטם כי אמרה דיירנה בעדי בסעדה אם אומרת אני אגור איתו בעדים היינו שלא יהיה חשש של ייחוד שהיא לא תשמש אז מרשים לה שווקינא לה אוכל לגבי פרו ורבו אף אגב דאמרה דיירנה בעדי בסעדה לא שווקינא לה כיוון שסוף סוף הוא לא התחתן טניה אמר רב יוסי סח לי זקן אחד מאנשי ירושלים 24 מוכי שכין הם, כל מיני מינים של שכין. וכולם אמרו חכמים תשמיש קשה להם. אבל האלה החולים שהם, יש להם מחלה שנקראת רעתן, בעלי רעתן, שיש להם איזה שרץ בקליפת המוח, כפי שנראה עוד מעט בגמרא, הם מאוד מאוד חלשים. והתשמיש קשה מכולם. ממה יהבה, ממה נוצר החול הזה? לטניה, הכיס דם ושימש הביא עלינו בנים והתקין. והתקין רש"י אומר חלשים, הקיזו שניהם ושימשו העם ילון בנים בעלי רעתם. אמר רב פופל לא אמר אנא לא טעים אידי אחרי הקזת אדם, אבל טעים אידי מידי להתלנבא. מי מה סימוני, מהם הסימנים לחולי הזה? דלפן עיני, העיניים שלו דולפות, ודי ונחירי, הנחיריים שלו גם כן זבות, ואיתלי רירי מפומי, יש לו ריר מהפה, ורמו דיד ועילוי, יש עליו זבובים. ומה יעשו תה? איך מרפאים את האדם הזה? אז בעיקרון צריכים לעשות לו ניתוח, היינו לחתוך את הגולגולת ולהוציא את השרץ מעל המוח. אז איך עושים את הניתוח? אמר אביי, יביאו פילה. פילה, רש"י אומר עשף שקוראים פוליון, שאומרים, זה מין של מנטה. ולודנה, זה מין של לענה. גירדנה דה גוזה, קליפה של, של עץ אגוז. וגירדה דאשפה, אשפה מגרר, מה שגוררים מן האור. וכליל מלכה, כליל מלכה זה צמח שנקרא חבצלת. ומטחלה דדיקלה סונקה, זה השומר שיש בדקל לתמרים כשהם עדיין קטנים. ושאל יקלעו את כל ששת הדרים האלה בעד דהדדי, ואז מכניסים את הבן אדם הזה לחדר אטום. ומאי ללה לביתא דשישא, בית של שיש. ויהי לא היא ביתא דשישא, מאי ללה לביתא דשאו לבנה ואריכא. יש שם קיר בעובי של שבע וחצי לבנים. אריכא זה חצי לבנה. זה עובי עשרים ושתיים טפחים. ונטילי תלת מאו קסיה על רישי. לשפוך לו שלוש מאות כוסות מהחומר הזה על הראש. עד דרפיה ארעיתא דמוכי. עד שהגולגולת שלו מעל המוח תהיה רפויה וקורה למוחייה חותכים את זה ואז רוצים להוציא את השרץ מה יעשו? ומה תא ארבע תרפל דאסא יביאו ארבעה עלים של הדס ומדלי קול חד קרא ומות תבחד מרימים לשרץ את הרגל ומכניסים את הרגל שלו מעל העלה ככה עושים בארבעת הרגליים ואז ושוקיל בצוותא ירים אותו בצוות אם הוא לא היה מניח אותו לפני כן על העלים, הוא היה נתפס בקרום ויכול להזיק לו. וישרוף את השרץ וקלילי. דאי לא, הדר הדרילוי זה יחזור. מכריז רבי יוחנן, היזהרו מזבובה של בעלי רעתן, כי זה מדביק. רב זיר אלוהיו ידתי בזיקי, לא היה שם בכלל איפה שיש רוח משם. רבי אלעזר לא היה אלוהיו באוהל, אלוהיו היה נכנס באוהל של בעלי רעתן. רבי עמי ורבי אסי לא אבו אחלה. מאוכל שהיה באותו מבוי ואפילו מביצים שזה אוכל סגור מבי אליהו מבואה לעומת זה רבי ישועה בן לוי מקרח בו ועסק בתורה כשהוא היה עוסק בתורה לא היה אכפת לו אמר איילת אהבים ויעלת חן אם חן מעלה לומדי הגון אלו מגנא כי אבי שחי כשרבי ישועה בן לוי נפטר אמרו לו למלאך המוות זיל עביד ליה רעותי לך תעשה לו את רצונו אזל התחז אליה אמר לו, אז הוא אומר למלאך המוות, תחבילי דוכתאי, תראה לי את מקומי בגן עדן. אמר לו, לך יהיה בסדר. בדרך הוא אמר לו, אהב לי סכינך, תן לי את הסכין שלך, דילמה מבאתת לי ברוך כדי שלא תפחיד אותי בדרך. אז יהב אני עלי. כמעט על לאטה כשהוא הגיע לראות את מקומו בגן עדן, דליה, אז הוא הרים אותו לגובה. קומח מלא, יורה לו את מקומו, שבר. אז רבי ישוע בן נתן קפיצה. נפל ליהו גיסן, הגיע לצד השני. נקת בקרנא דגלימיה. מלאכ המוות תפס אותו בקצה של הבגד, כדי למשוך אותו בחזרה החוצה. אז רבי שועה בן רב לוי, מה עשה? אמר לו, בשבוע אתה דלא עתינא. שבועה שאני לא אצא החוצה. אמר, קודשא בריחו, אי איטשי לשבועתא. אם אי פעם בחייו הוא נשאל על שבועה, נעדר שיחזור. היא לא, לא, לא נעדר. אז באמת, לא נשאל על שבועתו, אז הוא לא חזר. אז מלאך אבא ותמר לא אהב לי סכיני. לא אהב אבי כאבלי, לא רצה לתת לו. נפקא בת כל לב אמרה לה, אהב ניהלי, דמיטבה לבריאתה, הוא צריך את זה בשביל הבריאות. מכריז אליהו קמי, פנו מקום לבר לברלוואי, פנו מקום לבר לברלוואי. אז על אש כחל רבי שמעון בן יוחאיד אבייתיב, על תלת עשר, תחת כפיזה. על שלוש עשרה כיסאות, כורסאות של פיזה, זה סוג של זהב. אמר לי, אתו בר לי ליבאי, שמכריזים לפניך? אמר לו, הן, נראתה קשת בימיך? אמר לו, הן. אז אמר לו, אם ככה, היא אתה בר ליבאי, לא ראוי להכריז בפניך את הכרוז הזה. כי הצדיק צריך להיות אחד כזה שיש לו זכות, יש לו יכולת להגן על כל הדור. אומרת אמרה רב אלוהי, לא, האמת היא דלא הווי מידי, לא היה אף פעם קשת בימיו, אלא סבר, לא אחזיק טבעותא לנפשי, הוא לא רצה להתגאות. רב חנין אמר פופש שיש בינייווי, היה חברו. השומר אוהבו ורגיל אצלו מלאך המוות. כי היה בקוניך נפשי, לפני שהוא נפטר אמרו לי למלאך המוות זיל אביד לי ראותי, לך תעשה לו לרבחני למרפפה את רצונו. עזה לגבי ואיתך זה אמר לי שבכי תלת עין יום על דנעדה תלמודי תעזוב אותי שלושים יום לחזור על כל התורה שלי. דאמרי אשרי מי שבא לקם ותלמודו בידו בסדר שבכי כבטת לטיניון מן הזל איתך זה אמר לו אח ולי דוכתאי, תראה לי את מקומי בגן עדן. אמר לו לחי. אמר לו אב לי סכינך, דין מבעטת לי ברוך. אמר לי כחברך בית למעבד לי. לא הסכים. אמר לי הייתי ספר תורה וחזי. תביא ספר תורה ותראה מי כמי כמידי דקטיבי דלא קיימתיה. אמר לי נכון, אבל מי כרחת דבעלי רעתן והתעסקת בתורה? האם עשית לימוד תורה בכזאת מסירות נפש כמו רבי ישועה בן לוי. ואפילו האחי קינאה נפשי כאשר נפטר רב חנין למרפופה איפסיק לעמודא דנורא בן דידי לעלמא. וגמיר יש לנו מסורת. דולא מפסק דולא מפסיק עמודא דנורא אלא לחד בדרא או לטרין בדרא. שזה בעצם אומר שאף אחד לא ראוי לעמוד במחיצתו. קרב לגבי רבי אלכסנדריה נא ראסי בשביל כבוד חכמים. שלא יגידו שאתה שונה מכולם. לא אשגח. עשה בשביל כבוד אביך שלא היה לו את עמוד של האש, לא אשגח. עשה בשביל כבוד עצמך שנוכל להתקרב אליך, לספוד ולהתעסק בך. הסתהלאק. אמר רבי אלה אפוקי ממאן דלא קיימה, העמוד של האש הזה בא להפריד בינו לבין כל האנשים שלא קיימו תורה כמותו. אמר לו רב אלה במתנה לאפוקי ממאן דלא יתנה מהכלא יגרה אתה, אין לך מהכלא גגיך. אומרת אמר זה לא נכון ולא ימי הוה הוה. אבל אותו זמן האישה טעוד אשד יזיק הרוח העיפה את הגדר. עומר רב חנינא, מפני מה אין בעלי ראתן בבבל, מפני שאוכלים טרדים ושותים שכר של היזמי. שכר שיש בו מין של קוץ, היזמי. השם הקשוט שגדל בהיזמי, גדל בין הקוצים. עומר רבי יוחנן, מפני מה אין מצורעין בבבל, מפני שאוכלים טרדים ושותים שכר ורוחצין במי פרעת. אדרן הלך המדיר את אשתו, בנדר עד כאן, דע. עד כאן פרק שביעי.